לפני התהליך עם אמיר, אז היינו שופכים כ-750 מכלים ביום, מכלי אבוקדו ביום בתוך המערך, וכשסיימנו את התהליך אז הגענו ל-1,000, 1,100, אפילו 1,200 מכלים, שזה שיפור של למעלה מ-40%, שאף אחד לא ציפה לעשות את זה. בעזרת הייעוד שלו, אז הצלחנו באמת לחבר את כל האנשים, בעיקר את הראשי צוותים ואת העובדים, ודבר אחד שבאמת אמיר לימד אותנו, זה לחבר את העובדים למספרים. לא רק המנהלים יודעים מספרים, גם העובדים למטה צריכים לדעת את המספרים, וזה עשה את השובר שוויון. הם היו מחוברים, ובסוף באמת אתה רואה צוות אחד וגדול שמחובר להצלחה של המפעל הזה, אלא לא רק מנהל אחד או שתיים, צוות הרבה יותר גדול, ופה ההצלחה של אמיר. אמיר הוא מוכשר, אני חושב שהכישרון שלו זה באמת לשפר תהליכים, זה לא רק לשפר, לפעמים גם לשנות תהליכים. ויש לו ראייה מערכתי מאוד טובה, א' הוא מאוד מוכשר מבחינה טכנולוגית, כמו שאמרתי מקודם, הוא מבין מהר מאוד את המתודיקה שיש בתוך המפעל, והוא לא היה צריך לעבוד פה 10 שנים כדי לייעץ לנו. עובדה שאחרי 3-4 מפגשים הוא הבין את המערך עצמו, הוא הבין איך זה הולך כדי פתאום להתחיל לייעץ לנו, איך לשאול אותנו את השאלות הנכונות בעיקר. ואני חושב שבגלל זה אני ממליץ שיעזור לעוד כמה ארגונים, שאני חושב שהוא יכול לבוא על ידי ביטוי ולשפר תהליכים, וזה לא משנה מה הם מייצרים בכלל, אם זה אבוקדו, פלסטיק, נייר או whatever, תהליכים הם תהליכים. אני חושב שאמיר, חוץ משהוא יועץ טוב, אני חושב שאמיר הוא בסוף התהליך הוא הופך להיות חבר. מיועץ לחבר, אז זאת אומרת, תהליכים בוני אימון, וזה הדבר הכי חשוב. ברגע שאתה מאמין ביועץ שלך, אז הצלחת. החוזקות של אמיר הם בתחום הטכני בעיקר, והארגוני. הוא ממש בתוך התהליך, הוא שותף מלא, ולפעמים יותר משותף,